אז בספר פרי צדיק של הרב צדוק הכהן מלובלין אומר ככה, כתוב בספר יצירה פרק ה' משנה ט', המליך אות נן אות נון בריח. הקדוש ברוך הוא מה עשה? המליך את האות נון בריח, קשר לו כתר וצרף אותם זה בזה, וצר בהם הקרב בעולם, כלומר המזל של חודש חשוון זה הקרב, וחשוון בשנה, כלומר חודש חשוון זה הזמן שמזל הקרב, חודש חשוון, ודקין בנפש זכר ונקבה. זה ספר היצירה. מה לנו ולספר היצירה? קבלה, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם עם האותיות, כבית אותיות. אבל פה אומר רב צדוק הכהן מלובלין הסבר נפלא מרבי שמעון בר יוחאי, מה זה המליך אות נון? אות נון זה המהות של חודש חשוון. ספר הזוהר הקדוש חלק ב', האות נון, מה הסוד שלה? לפחד מהקדוש ברוך הוא ולדעת כי יש דין ויש דיין, יש שכר טוב לצדיקים ופורענות לרשעים. ואז פה אנחנו מגיעים רבותיי לדעת מה אומר רב צדוק הכהן מלובלין, מה המהות של חודש חשוון. אומר אותו רב, בחודש חשוון התחיל המשפט של אנשי דור המבול שירבו לחטוא ולא פחדו מאלוקים, אמרו אין דין ואין דיין, ואמרו לאל סור ממנו, כי נעבדנו מה נועיל כי נפגע בו. מה הקדוש ברוך הוא, זהו, בנית את העולם, השארת לנו, תן לנו לאכול, לשתות, מחר נמות, שחרר אותנו, כמו שאומרים, תן לנו לטוס, ללכת, פה, שם, בנות, זה, כל, עזוב אותנו, שרימפסים, טרבות, נבלות, עזוב אותנו, דור המבול. מתי הגיע המשפט שלהם והדין שלהם? חודש חשוון. חודש חשוון התחיל הדין של דור המבול. לפי זה רבותיי אפשר להגיד מה שהוא אמר בשם רב צדוק, בשם הרב מנחם מלדה מרימינוב, רואים שמשהו שהיה בעולם בהיסטוריה בעבר הוא נשאר בעולם. אם בחודש חשוון אז דור המבול התחיל הדין שלהם, הוא ממשיך בעולם, התוקף של הרוע שלהם נשאר בעולם עדיין. לכן אומר הרב מנחם מלדה מרימינוב שיש גזרות בחודש חשוון, כמו שאומר התוספות בשם מדרש אגדה, שבכל שנה ושנה בזמן שחטאו בני ישראל לבנות מואב, עולה בית פאור מהאדמה לקטרג על עם ישראל ורוצה לעשות כליה חס שלום בעם ישראל, אבל הוא נתקע ברגליים של הצדיק, של משה רבנו, הוא סותם את הפה שלו. ממשיך הרב ואומר שבאמת כל זה, מידת הדין שהייתה בעולם תמיד בחודש חשוון, זה היה עד שנבנה בית המקדש. למה? הוא הביא מדרש תנחומה קצר, אבל אני רוצה לקרוא לכם את הלשון, כי זה תענוג לקרוא את כל הלשון של מדרש תנחומה. ואתה מוצא מאותו שעה עד שבנה, מה זה מאותו שעה? מזמן של דור המבול עד שבנה שלמה בית המקדש, 40 יום היו עושים גשמים כל שנה ושנה לשום מי מבול שהיו 40 יום. זאת אומרת בכל שנה ושנה, אומר המדרש תנחומה, כשהגיע חודש חשוון, בום, התחיל מבול של 40 יום, אתה צריך סירות בשביל להיות בחוץ. תמיד זה היה. למה? לזכר מי המבול. ברגע שבנה שלמה המלך את בית המקדש, ביקש רחמים עליהם, פסקו הגשמים האלו הקשים בעולם. כמו שנאמר בספר מלכים א', תראו איזה מילים, ובשנה ה-11 בירח בול. מהו ירח בול? ירח בול זה בעצם חודש חשוון. למה הוא נקרא ירח בול? הגרסה השלישית אומר המדרש תנחומה, ירח בול, ירח שבחרו 40 יום של מבול. מה אנחנו רואים פה רבותיי? ירח זה מלשון ירח, חודש. אז הסיבה שבעצם היו 40 יום מבול, למה זה בעצם 40 יום מבול, שבעצם הגשם היה חזק ביותר עד שבנה שלמה המלך בית המקדש? בגלל שזה היה החודש רבותיי, שמה קרה? החודש שבו אנשי דור המבול רחמנא ליצלן הרבו לחטוא ולא ירו אלוהים ואמרו לדין, לדיין, לא רוצים לשמוע לקדוש ברוך הוא, נעשה מה שאנחנו רוצים, שמה התחיל המבול. בחודש חשוון נפתחו ארובות השמיים 40 יום, 40 לילה עם מבול. לכן נקרא החודש הזה ירח בול, על שם המבול. אבל ששלמה המלך בנה בית המקדש, ואומר רב צדוק הכהן מלובלין, בית המקדש, תכלית הבנייה בית המקדש, זה השראת הקדוש ברוך הוא והשכינה איפה? בבית המקדש, למעלה, למטה. ברגע שהקדוש ברוך הוא שורה בעולם הזה, אז יורד 40 יום של המבול, והקדוש ברוך הוא מאזן את העולם. אז אם אתה לוקח במילה מבול את האות מם, שזה כנגד 40 יום של זמן של המבול שהיה בעולם, כמו שאומר המדרש, וכל המדרשים אומרים את זה, למה היה 40 יום מבול בעולם, אומרים המדרשים, כנגד מה שחטאו אנשי דור המבול. אתם חטאתם בזרע לבטלה,
שהזרע הזה היה צריך להיות ולד אחרי 40 יום, כמו שהגמרא בנידה אומרת, אחרי כמה זמן יודעים אם יש ולד או לא, 40 יום. זמן יצירת הוולד 40 יום. כנגד מה שחטאתם, תקבלו מבול 40 יום ו-40 לילה. ברגע שנבנה בית המקדש, מה קרה? השראת השכינה הקדושה, מה עושה רבותיי? חותכת את האות מם של המילה מבול, ואז נשאר רק בול. ירח בול, בלי מם. למה? כי יש לנו בית המקדש.